שאף על פי שאינו כאן, כבודו כאן, נבצר ממנו להגיע כיום, אבל עקב בשורות טובות שברוך השם זכה, שבוע לחתן את ביתו היקרה עם החתן הצדיק, רבי יעקב ישראל כהן, ובגלל זה עכשיו מתקיים שבע ברכות, אז הרב ביקש מאיתנו שאנחנו נמלא כרגע את מקומו והואיל ואין מסרבים לגדול אז אני אמצא כאן לפניכם ואומר הנני אז קודם כל נשגר ברכות מאליפות למורנו הרב ולזוג היקר שיזכו בעזרת השם לבנות בית של תורה בית של קדושה בית של טהרה בית שמושתת על אדני התורה החסידות של הסבא הגדול של אבא של כולנו עטרת ראשנו הרב יורם מיכאל אברג'ל שהייתה לו דרך ברורה היה לו קו ברור ושהבית הזה יזכה להיות מושתת על הדרך שלו. אומר לכם רבותי הצדיקים כמה מילים לפני שנתחיל בעזרת השם. השבוע זכינו ברוך השם להיות בחתונה ומלבד ככה חשבתי לעצמי ראיתי פעם רבי נחמן אמרתי אני אשתף אתכם מלבד מה שכל אחד מאיתנו זכה לשמח חתן וכלה כמו שהגמרא שם בברכות אומרת שזוכה לחמישה קולות לתורה שניתנה בחמישה קולות אבל יש רבי נחמן בספר המידות שכותב דבר נפלא שיש בו חיזוק גדול רבי נחמן כותב בספר המידות בערך צדיק אות ק"ז כותב שמה ככה <coughs> לפעמים על ידי נחת רוח אחד ומעט שעושים לצדיק, על ידי זה זוכין לעולם הבא. אתם שומעים? אדם זוכה, שמח צדיק. תגיד כמה, שלושים שנה, ארבעים שנה, היה צמוד אליו, עשה כל מה שהוא ביקש. אומר לך רבי נחמן, לפעמים על ידי נחת רוח אחד, וכמה האחד הזה, כמה מאמץ נדרש ממנו? מעט. שעושים לצדיק על ידי זה זוכים לעולם הבא תראו רבותיי איזה פלא פלאים כמה הדבר הזה מחזק אז ודאי שכל מי שהיה בחתונה וגם מי שרצה להגיע ונבצר ממנו עקב אילוצים כאלו ואחרים זה ודאי דבר גדול שזכינו לשמח את הצדיק את מורנו הרב והיה קידוש שם שמיים גדול בחתונה ראינו שם את גדולי ישראל זכו להגיע אנשים מסרו נפש ממש הגיעו בשביל החתונה של אבא שלהם. אבא שלהם מחתן את הבת. הגיעו ממטולה שבצפון, שתולה אלעד שבדרום, כולם נקבצו בהולך אשריכם ואשר חלקכם והנה, חשבתי שלא אוכל שלא לפתוח בכבוד אכסניה. רציתי, גם הרב ביקש הרב ביקש שנגיד מהלך על הפרשה, הוא לא ביקש שאני אגיד את מה שאני אומר עכשיו, אבל אני מרגיש צורך לפתוח מעט בכבוד אכסניה. אמנם בחנוכה של הבית מדרש הזה, אז אמרנו את הדברים האלה אבל אני אגיד אותם עכשיו בתוספת נופך וגם שיהיה לתועלת כל הציבור השומעים והמאזינים אנחנו זוכרים ברוך השם שתהילות לאל, בשבועיים האחרונים נפתח בית המדרש במקום החדש והתקיים בנו דברי הנביא ארחיבי מקום ההולך ויריעות משכנותייך נביא ישעיה בפרק נ"ד שזה למעשה גם למטה המשרדים למעלה המכון כתיבה למעלה ממנו זה הבית מדרש במיקום אני מתכוון הבית מדרש שברוך השם יושבים פה אברכים ושוקדים על התורה בהתמדה גדולה זה כולל הוראה כולל רבנות דיינות בעזרת השם עם עתיד גדול והדרכת מורנו הרב והכל נעשה במטרה אחת לקדש את שמו יתברך בעולם ולהפיץ את אור תורתו של מורנו ורבנו הרב יורם מיכאל. זה בעצם המטרה שלשמה נוסד אמיר לארץ. וחשבתי באמת לפתוח בכבוד אכסניה כדי להגיד את המעלה הנפלאה של המקום הקדוש הזה שאנחנו נמצאים בו, שנכיר קצת מעט מהמעלות מה של זה. זכינו אנחנו הקטנים לפני כחמש עשרה שנה להכיר את מורנו הרב. וכמו שכל המאזינים ששומעים אותי הצופים שנמצא פה יודע שמאז שהוא הכיר את הרב יורם השתנו לו החיים יש אישור, השתנו לו החיים. כל מי שהכיר את הרב יורם, נגע בתורה שלו, התקיים בו ואכל ממנו, החי לעולם. הרגיש שהוא טעם את טעם החיים. רבי נחמן קורא לזה יין הונגרי. שטעם יין כזה משובח, גם אחרי זה תביא לו יין, אני יודע, במאה שקלים, במאתיים שקלים בקבוק, אולי אפילו באלף שקל בקבוק, אבל זה לא יין הונגרי. תורתו של הרב יורם זה יין הונגרי, ואנחנו זכינו לפני חמש עשרה שנה ותמיד בליבי הייתה זעקה חרישית אבל אמנם חרישית אבל זה היה קול קול דממה דקה זה קל הפנימה דלה השתמע שכל העולם כולו צריך להכיר את הרב יורם כל העולם כולו צריך להתבשם מתורתו של מורנו הרב יורם ככה תמיד הלכתי בלב שלי עם תחושה אחרי שהכרתי את הרב יורם שכל העולם כולו צריך להכיר את הרב יורם לא רק אני צריך להכיר את הרב יורם ולא רק עוד ברוכים הבאים לא רק עוד עשרת אלפים איש או שלושים אלף איש או מאה אלף איש כל העולם כולו צריך להכיר את הרב יורם וזו הזעקה שליוותה אותי במשך שנים אבל הייתה בעיה שהיא לא בעיה למעשה היא בעיה והיא לא בעיה אני אסביר מה אני אומר הרב יורם הסתיר את עצמו לפני ולפנים ככה שגם מי שרצה להכיר אותו או שמי שלא שמע עליו וניסה קצת, הרב יורם הסתיר את עצמו. הרב חי בקודש הקודשים, בתוך אפשר לקרוא לזה כמו בועה פנימית של הסתרה, שידר משהו אחד, אבל כמה שיכל לברוח לקרן זווית, זו הייתה הבחירה שלו. ובשביל זה, לצערנו גם לא הרבה זכו להכיר אותו. כשאני אומר לא הרבה, זהו לא בקנה מידה של מאות ואלפים. גם אם מאה אלף איש הכירו את הרב יורם זה עדיין חוסר גדול כי ברוך השם יש מיליוני יהודים בכל העולם וגם הם צריכים להכיר את הרב יורם ותכף נסביר מה העניין שיכירו את הרב יורם מה יש בלהכיר את הרב יורם? הרב יורם ברח בגלל זה לא הכירו אותו המאיר לארץ חרת על דגלו מטרה שהיא שם דבר הפצת תורה חובקת עולם. ותהילות לאל, היום רואים את זה בחוש, לא צריך להיות בעל ראייה ובעל השגה, כדי לראות איך תורתו של מורנו הרב, דבריו מתבדרים בכל פינה בארץ הקודש. חוץ מזה, גם בעולם. לאט לאט זה הולך ומתרחב, אבל רואים איך בחורים הכי נידחים שיש. אין לך פינה לא תמצא שם מסילות אל הנפש. לא, לא, לא משנה לאיפה תלך. הייתי באיזה יישוב בבקעה, לא מפורסם. אחותי גרה שם אתה רואה מסילות אל הנפש. אתה הולך למירון, זה אמנם לא חור, אשבי, אבל אתה מוצא שם מסילות אל הנפש. אתה הולך, לא אני, כן? מי שהיה באילת סיפר לי. אתה הולך לאילת בבית מלון, מסילות אל הנפש. מישהו שהיה שם בבית מלון, מסילות אל הנפש. לאיפה שלא תלך? בית חורון, איפה שלא תגידו, מסילות אל הנפש. מה יש במסילות אל הנפש? קודם כל יש תמונה של הרב יורם. כבר אנשים זוכים להכיר את הרב יורם, זה כבר דבר גדול. בפרט מי שזוכה לפתוח ולקרוא את מה שכתוב במסילות אל הנפש, שזה דברים ששזורים מגדולי מאורי החסידות, צדיקי הדורות, ומתורתו של מורנו הרב יורם. שזה תורה שכמו שאמרתי לכם בהתחלה ואכל וחי לעולם אז מי שזוכה גם לפתוח את הדברים האלה בכלל זוכה בעצם לטום מהתורה הזו וזה בעצם החזון וזה בעצם היעד של מה יפוצו מעיינותיך החוצה שאנחנו זוכים לראות את דבריו של הרב יורם פעם בצור ירום כמה אנשים היו מכירים אותו גם אם היית אומר לי עכשיו שלושים אלף איש זה לא מספיק שלושים אלף איש זה לא מספיק היום ברוך השם מאז שיצא החוברות ללימוד בצור ירום יומי במחיר ששווה לכל נפש ברוך השם אלפים הצטרפו ללימוד היומי של בצור ירום וזה נוגע להם בנקודה אתה מרגיש שאנשים לא יכולים לעזוב את זה אולי נגמר היום אבל בא לו לא להמשיך ליום השני כי הוא לא יכול לעצור אבל מה אני נלמד מחר אם אני אעצור אני היום מה נלמד מחר אז הוא שומר את זה וכל מה שהרב יורם אמר הולך איתו במשך כל היום זה בעצם הרב יורם כשיצא מהמאסר אז בזמנו אמר שהוא ישב במאסר היה קטרוג גדול בשמיים על הבצור ירום שהתפרסם מה זה קטרוג גדול בשמיים זה דבר גדול כן אבל עשית רעה הפריעה לה הביצור ירום אז מה היא עשתה היו שם הפיכות. היום ברוך השם אנחנו זוכרים שהדברים האלה ממש מגיעים ללב של כל יהודי. יש נקודות בארץ, יש נקודות בפולורידה, במיאמי, דומני גם בצרפת, בספרד, ברוך השם, לאט לאט הולכים וגודלים וכל זה תורתו של הרב יורם. לכן זה דבר גדול. אני, כשקראתי את המדרש בראשית רבה, העתקתי אותו פה, אמרתי נביא לפניכם אותו. מדרש שמה אומר בפרשת לך לך, <coughs> פרשה ל"ט סימן ב', מקריאים כולם את הפסוק, לריח שמנך טובים שמנתו רק שמך על כן על המות, <eux> נכון מזכיר לכם את הרב יורם שם בפסח שהיה קורא את שיר השירים, מה <מדרך> זה לריח שמנך טובים? אומר המדרש, למה היה אברהם אבינו דומה, ממש הרגשתי <שרגשתי> שזה תפור על הרב יורם ומה שעשה מאיר לארץ. למה היה אברהם אבינו דומה אומר המדרש? לצלוחית של אפופליסימון. פופליסימון זה שמן אמור. זה שמן שיש לו ריח טוב. מוקפת צמיד פתיל. כך לשון המדרש. ומונחת בזווית ולא היה ריחון עודף. אברהם אבינו אבי האומה הקדושה ראש למאמינים. היה מונח בקרן זווית אף אחד לא הכיר אותו כולו היה אש קודש, לעד של קדושה, לעד של יראת שמיים, לעד של אהבת השם, לעד של דבקות, לעד של אמונה. אבל מי מכיר אותו בכלל? מונח בקרן זווית. קח שמן, סגור אותו, בושם לצורך העניין. סגור אותו טוב, תריח משהו? לא תריח כלום. אבל תישב בחדר שפתאום מישהו מתחיל לקחת את הבושם, פתח את הבקבוק, לא עם ה... צ -צ -צ, ככה, פתח לגמרי. והתחיל להראות לך מכלי אל כלי שמן תורק שמך על כן עלמות מה זה שמן תורק שמך? שמן יש לו תכונה כשאתה מערבב אותו כשאתה מעביר אותו ממקום למקום הריח שלו נודף שמן תורק שמך על כן עלמות העברוך מי זה עלמות? גרים מתגיירים למה אברהם אבינו הולך ומיטלטל בעולם אמר לו הקדוש ברוך הוא כשאתה יושב פה אף אחד לא מכיר אותך יש לך מלא מעלות אבל אתה נמצא בתוך הפינה שלך מי מכיר אותך חבל זה בזבוז אמר הקדוש ברוך הוא טלטל עצמך ממקום למקום ושמך מתגדל בעולם מה זה שמך מתגדל בעולם? לא רק שמך כבוד שלך. אברהם אבינו לא חיפש כבוד, אברהם אבינו כל כולו היה להט של קדושה. שמך ושמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. כמו שהרמב״ם כותב, הרב הקריא לנו את זה, מורנו הרב ישראל, כמה וכמה פעמים בשיעורים, הרמב״ם בראש פרק א' של עבודת כוכבים, כותב שמה איך אברהם אבינו, איך הייתה הפעילות של אברהם אבינו. אותו דבר היה מורנו הרב יורם. כל זמן שהיה חי, הצניע עצמו בקרן זווית. אתה הולך לכל מיני מקומות, מי זה הרב יורם? מי זה הרב יורם? לא מכירים. אתה עכשיו רוצה להעביר לו כל מה שאתה מרגיש, כל מה שהתורה של הרב יורם עשתה. לה. אתה לא יכול לדבר. <laughs> <laughs> אין מילים, המילים נעתקות, אתה לא, אתה, אתה לא יודע איפה להתחיל ואיפה לסיים. מה המאיר לארץ עשו? המאיר לארץ דאגו שהתורה הזו, <laughs> לא הרב יורם, הרב יורם, הרב יורם. זה תורה מיוחדת, זה קו, זה הנהגה, זה השקפה, זה קו בשלום בית, זה קו בחינוך ילדים, זה קו בתפילה, זה קו בהנהגה עם החברים, עם השכנים, עם הסובבים, משפחה. זה היה רב יורם. רב יורם לא חידש תורה משמיים. הרב יורם מאיר דרך בעבודת השם. ובזכות המאיר לארץ כיום אנחנו רואים איך הדברים שלו מגיעים למאות אני אומר רבותיי וזה לא מספרים מוגזמים מאות אלפים מאות אלפים כיום בארץ ובעולם הוגים בתורה של הרב יורם זה דבר נפלא וודאי שיש בזה את שאלת הבעל שם טוב למשיח צדקנו שעשה עליית נשמה ושאל אותו המתי קעת אמור מה קורה כל אחד מאיתנו שואל מה קורה, נכון? מה קורה? איפה המשיח? אמר לו תשובה. מה אנחנו עושים עם התשובה שלו? לכשיפוצו, בעיינותיך החוצה. זה תורת הגאולה. רבותיי הצדיקים, זה התורה. אני רוצה, לפני שנתחיל מהלך בפרשת שבוע, אנחנו נמצאים בתקופת השובבים, שהתחילה למעשה בפרשת שמות. אם זה ה... ירידה למצרים, השעבוד, הקושי, הזעקה של עם ישראל, תהליך הגאולה, ציית מצרים עצמה, מתן תורה ופרשת משפטים. אבל בטרם שאני אתחיל מהלך, רציתי לשתף אתכם בנקודה שאמרתי פה, בסייעתא דשמיא, בחנוכת בית המדרש, שהעירה לי מתוך הפרשות. למדנו בפרשות האלה, יותר נכון בפרשת שמות, פרק בהלכות מנהיג בעם ישראל שזה ממש תפור על המקום הזה מה זאת אומרת? אני אסביר את דבריי בתחילת פרשת שמות אנחנו רואים את הקושי הגדול שמתואר בפסוקים קושי השעבוד קושי שאי אפשר להתכחש ממנו מי שפותח קצת בדברי חז"ל הן במדרשים והן בגמרא הקדושה רואה תיאורים מרטיטים תיאורים נוראים. זה סבל בל יתואר, זה מטרה שחרטו על דגלם איך לדכות את האישיות של נשמות ישראל. מדובר על בני אברהם, יצחק ויעקב, ירדו למצרים, ונשמה אצילית אמנם עדיין לא קיבלו את התורה, אבל הייתה להם אצילות מיוחדת. את האצילות הזו רצו המצרים לדכות. להשפיל, לכבות, לכבות את הגחלת הזו, להטמיע בהם דמות של עבדים בני עבדים ואיך הם עשו את זה. אני רוצה, בכוונה אני טיפה אעשה סקירה קצרה ברשותכם כדי שנבין את הנקודה. המדרשים מתארים על ה... שבעצם כשאתה מתבונן בזה אתה אומר בעצם ישבו פה טובי המוחות של המצרים וישבו לטחס עצה איך וכיצד להשפיל לא רק את הגוף של עם ישראל, לא רק להעביד אותם בפרך. ישבו לטכס עצה איך לדכות להם את האישיות. איך? איך עושים דבר כזה? שמשפילים בן אדם. איך משפילים בן אדם? אתה לוקח מסעות של עשר, עשרים, שלושים קילו. אנשים שהיו בצבא, הלכו כמה? תשעים קילומטר? מסעות של 40-50 קילו משקלים, על מי אתה שם את זה? לא על מי שעבר אימונים, אנשים זקנים, שבקושי את המשענת שלהם יכולים להרים. על מי אתה שם את זה? על נשים? כלום, חלשות, קושי אוכלות, איזה אוכל פינקו אותם שמה? כלום, מזה הם היו מתקיימות, זה היה גופים חלשים. אתה שם עליהם מסעות כבדים, אתה גומר עליהם. מה אתה עושה עם המסעות הכלים? היה גם מסעות כלים. למי אתה נותן אותם? לבחורים החסונים. לבחורים החסונים! תן להם עשר, חמש קילו, כלום. למה? תוך כוונה טובה? לא, בכלל לא. כוונה אחת, שיתרוצצו כל היום. הלוך חזור, הלוך חזור. אדם יודע, מעדיף לקחת, להרים. ארבעים, חמישים קילו פעם אחת, אה? חוזרים מקניות, מה עדיף? לקחת כל שקית, לקחת שקית של הקורנפלקס, אחרי זה של ה... אתה לוקח הכל, תאמיץ פעם אחת, עולה את כל המדרגות, אה, בסדר. נתנו לבחורים החסונים, קח חמש קילו, עשר קילו, תרים. לדכא אותם. מי היה מגבל את הטיט? לא הגברים. יש בן איש חיים נפלא על הדבר הזה. הילדים. אנשים, אומר פרקי דר רבי אליעזר, פרק מ"ח, בתוך המערבולת הזו של הטיט, אתם יודעים מה הם שמו שם? עזבו את הקוצים שהיו שם, מטבע הדברים, חמורים. חמור, אישה וילד, מגבלים טיט. זה לא השפלה? זה לא לחשוב איך לדכות את האישיות? מה הרעיון בזה? להשפיל אותם. להוריד להם את המורל. הקרקע, אומרת הגמרא במסכת סוטה דף י"א, אומרת שמה ויבן הרי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס. את הגמרא רבו שמואל, חד אמר פתאום שמו, ולמה נקרא שמה רעמסס? לרמז לך שראשון ראשון מתרוסס, תכף נסביר. וחד אמר רעמסס שמו, ולמה נקרא שמו פתאום? שהיה פי תהום בולעו. רבותיי, שימו לב איזה מוח מבריק לרעה. כי לא ישנו אם לא ירעו. מה הם עשו? אתה בונה בניין. טוב, אתה לא מקבל כסף על העבודה. אתה קם בארבע לפנות בוקר, יוצא לעבודה, בקור, אחרי זה בשמש, בשרב, בלי מים, בלי אוכל, בלי כלום, עד השעות הקטנות של הלילה. טוב, לא תקבל כסף, לפחות תראה תוצאה מוגמרת. תראה משהו! סוף יום, מה קורה רבותיי? פתאום, פתאום בולעו. הכשירו להם קרקע מיוחדת, קרקע תובענית. היום לא קשה לדעת מה זה פתאום, נכון? יש בולען. לא יודע אם הדברים האלה, לא, לא, לא זוכר בציונות, אני לא זקן, אבל זוכר שפעם שמעתי את הדברים האלה, הראה לי מישהו, זה, זה פשוט מבהיל. פתאום נפער חור בקרקע, כמו עם כוח ועדתו. פאק, בולע אותו. אדם עובד כל היום, רוצה לראות תוצאות. תראה משהו שעשיתי, פתאום בולו. זה לא דיכוי האישיות, זה לא השפלה, זה לא ליטול את כל ההרגה של החשיבות, זה לא להטמיע בך את העבד, בין העבד, ותישאר עבד כל החיים. זה לא פשוט. אומר הבן איש חי, מה העניין בלהחליף מלאכת נשים באנשים? זה גם, כמו שאמרתי לכם, כשמסתכל על זה מלמעלה, הוא רואה שישבו פה טובי המוחות, איך לדכות את האישיות זה לא היה דבר רגיל אומר הבן איש חי תשמעו את לשונו ספרו בן יולדה לגמרא בסוטה צריך להבין מהי נפקא אלוהו מזה מה יצא להם מזה שהם החליפו נשים וגברים תראו רבותי איזה השפלה נראה לי בסייעתא דשמיא גיבול עתיד שהוא מלאכת הנשים היו גוזרים שהתעסקו בו הנשים וזה קשה מאוד כי המגבל צריך לחשוף זרועותיו וגם לשאת ולהגביה בגדיו למעלה מן הערכובה כדי שלא יתלכלכו. אישה צריכה לעבוד שמה? צריכה להפשיט שרוולים. אתה יכול לשתוף כלים בלי להפשיט שרוולים? תראה אחרי זה כל מילים זכותי. לעבוד בטיט בלי להפשיט שרוולים? אי אפשר. לעבוד בתוך הטיט עם הרגליים בפנים בלי להרים את השמלה? אי אפשר. כי המגבץ צריך לחשוף זרועותיו וגם לשאת ולהגביה בגדיו למעלה מן הערכובה כדי שלא יתלכלכו ועסק זה הוא בושה גדולה לנשים לעשותו וגנאי גדול להם והיו מכריחים את הנשים בזה למה? כדי להכשיל את האנשים בעבירה וכדי לבזותם בעסק זה שהוא ביזיון גדול לאישה שמעתם? הבנו זו הייתה המטרה יש ספר של רבי אברהם אבא, זכותו תגן עלינו, קוראים לו אמונת אברהם. הוא שואל שאלה, על דברי חז"ל, בגמרא סנהדרין. אין בן דוד בא עד שהתייאשו מן הגאולה. שואל שם הרב, למה זה ככה? וכי לא מספיק לנו? הייסורים, הסבל, המר, המרור, שאנו אוכלים בגלות. בשביל שאתה רוצה גם לגרום לנו להתייאש מן הגאולה? שימו לב איזה יסוד נפלא רבותיי. זה דברים שהם תפורים גם, גם לנו, לדור שלנו. תכף אני אגיד לכם גם למה אמרתי את כל זה. אומר שם הרב, תראו איזה יסוד נפלא. כשיש גזירת גלות בשמיים, הגזירה הזו צריכה לחול, מה זה אומר? אני לא מבין, על כל העולמות. ועל כל סוגי בני האדם, לא על סוג אחד. מה הפירוש? יש אנשים אצילי נפש, אנשים מיוחדים, ויש אנשים קצת פחות, גסי שכל. יש אחד אציל נפש, מספיק שתיקח אותו מהמקום שלו, מארץ אבותיו, מקום של תורה, מקום של קדושה, מקום של טהרה, ותגלה אותו למקום אחר, זהו, גמרת עליו. לא מזיז לו ייסורי גוף. תן לו עבודות פרך, לא מזיז לו כלום. כל זמן שלא פגעת לו בציפור נפשו, דהיינו, תורה ומצוות, לא אכפת לו. הוא עובר את זה, מה שנקרא, עובר את זה בקלות. אבל אם נגעת לו בציפור נפשו, במה? בעבודת השם שלו, גמרת עליו. ויש אנשים גסי שכל. מבחינתו, ככה אה, הכל. רק אל תתן לו לעבוד. אין לו לשבת ככה פנדי, אתה מטיל עליו עבודות? גמרת עליו. הגלות, אומר הרב, חייבת לבוא בשני מישורים של גוף ונפש כמו שראינו פה. אבל, אומר הרב, הגזרת גלות לא תתקיים במלואה כל זמן, גם אם היא תיגזר בצורה נחרצת, כל זמן שיש לך עדיין בראש איזה תקווה לגאולה. כל זמן שבראש שלך מתנוצצת תקווה לגאולה, אתה לא תתנשא מהגלות. למה? למשל פשוט, תגידו לי, אחד שזכה בלוטו, אני אגיד לו, עלינו, תגידו, כן, עלינו, איך שתרצו. פשוט נברך אתכם שלא תשארו אחרי זה בלי כלום. למה? אבל על כסף, שומר אותו. אלה ש... ככה כמו בלוטו, על פי רוב, אלא אם כן אדם חכם. כל זמן... שאדם אמרו לו עכשיו, חכה לך בבנק, 15 מיליון דולר. טוב, דמיינים לכם את השגרת חיים שלו. כמה קשיים. 15 מיליון דולר, זה אוויר לנשימה, זה הרבה יותר מאוויר לנשימה. הוא רץ לבנק, יורש השאיר לו שמה. בדרך, מישהו נכנס לו באוטו, לא היה זהיר. יום רגיל, זכן. זכן אותו אחד שעשה את הטעות. היום לא קרה כלום, צדיק, הכל בסדר, סע, סע לשלום. מישהו דרך עליו יום רגיל, פש, כסח. היום, לא נורא צדיק, הכל לטובה, כל מנדעה מזרח מנעלה, סע, הכל בסדר. למה? יש לו בראש. הוא רואה את ה-15 מיליון, לא יודע איך צריכים את זה במספרים, כמה אפסים, אולי תעזרו לי אחרי זה. לא חשוד על המספרים האלה. בראש שלו יש לו קצות של הגאולה. כל זמן שתגזור על בן אדם איסורי נפש ואיסורי גוף, עדיין זה לא גזירת גלות במלואה, כל זמן שיש לו תקווה לגאולה. נמצאה שגזרת הגלות לא באה על תוקפה, לא התמל... התמלתה כמו שצריך, כל זמן שלא התייאשו מן הגאולה. לכן אין בן דוד בא עד שהתייאשו מן הגאולה. זה יסוד עצום. אנחנו רואים את הקושי, קושי של ציפית על הישועה, זה לא פשוט. זה אמנם אחד מהשאלות שאדם נשאל אחרי אריכות ימים, אבל ציפית על הישועה זה כל יום, כל יום, וזה לא פשוט. ברגע שבן אדם חי את הגאולה, כבר לא משנה מה הוא יעבור, יכול לעבור מה שהוא יעבור. אז בתוך כל הקושי הזה, פתאום רבותי הצדיקים, וזה מה שאמרתי פה בהקמת בית המדרש. פתאום בתוך כל הקושי שתיארנו עכשיו מהמדרשים שאני מתאר לעצמי שכל אחד חווה קצת כמה זה חוויה נוראה פתאום אומר הפסוק וישמע אלוהים את נעקתם ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם את יצחק ואת יעקב וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים מה מפרש שם הרש"י? נתן עליהם לב ולא העלים עיניו נתן עליהם לב ולא העלים עיניו. הקדוש ברוך הוא מחליט לפנות עכשיו. הגיע הזמן לפנות לעם ישראל. אבל בשביל זה, ופה אני נוגע בנקודה, הוא מחפש את הגואל שדבק במידותיו. רבותיי, מי זה? הקדוש ברוך הוא החליט לתת עליהם לב ולא להעלים עיניו. הוא צריך מישהו שמתנהג ככה. כתוב אומר הפסוק ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אליך וירא בסבלותם מה זה וירא בסבלותם? אומר רש"י שמה שימו לב איזה הקבלה נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם הקדוש ברוך הוא לא העלים עיניו ונתן עליהם לב נתן, מי זה הגואל? נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם אומר הקדוש ברוך הוא, זה הגואל המתאים. משה רבנו, נער בן עשרים, דעה אחת במדרש שמה, דעה אחרת בן ארבעים, לא היה חסר לו כלום, שום דבר, גדל בארמון. היה לו את כל התנאים, מה הסוציאליים אומרים? סוציאליים, לשבת, ללמוד תורה, גדול בקדושה. לא פסקי הישיבה מאבותינו, לא מאברהם, לא מיצחק, לא מיעקב, לא מאבותינו שירדו למצרים. וישלח בית יהודה שלח לפניו אל יוסף, להורות לפניו גושנה. אומר שם רשי, לתקן לו בית אלמוד. היה שם בית מדרש. לא יוכל לשבת. לא היה חסר לו כלום. ליהנות מהאורות העליונים, ליהנות מזיו השכינה. שרבנו אומר לא. ויצא לאחיו וירא בסבלותם. מנהיג אמיתי לא יושב בחיבוק ידיים. מנהיג אמיתי לא יושב בארמון. מנהיג אמיתי לא סוגר אחריו את הדלת, זה לא מנהיג אמיתי. מנהיג אמיתי זה אחד שמוכן לוותר על כל אשר לו למען טובת הכלל. זה התגלה עוד כמה פעמים אחרי זה עם משה רבנו. מנהיג אמיתי ויצא אליך. נתן עיניו אל ליבו, הוא לא נשאר אדיש. זה משפט מחץ הדבר הזה, זה לא כל דבר בחיים. נתן עליהם לב. אתה רואה את דברים, איזה סובל, זה נאנק, הוא צריך עזרה. שלום עלייך נפשי, תסדר את העניבה, תסדר את הכיסא, אני יושב טוב, תספיק לי. זה לא מנהיג אמיתי, זה לא מנהיג של תורה, מנהיג כזה קשבו אומר, אני לא רוצה אותו, אני לא צריך אותו בכלל, מה אני צריך אותו? תביא לי מי שאכפת לו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך אומר שם המדרש, תנחת עסקיך. והלכת לראות בצערן של ישראל, נהגת בהם מנהג אחים, אני מניח, תראו איזה לשון, עליונים ותחתונים ואדבר עמך. למה שרבנו זוכה לגילוי שכינה? לא כי הוא יושב ולמד תורה. כשהוא ילמד תורה, הלוואי, בטח, הוא רצה. אבל כשהוא ראה מה קורה בחוץ הוא לא יכל לשבת. הוא לא יכל לשבת רבותיי. אתה רוצה לזכות לגילוי שכינה? אתה רוצה לעזור לעם? צא החוצה. צא, תעזור להם! אף אני מניח עליונים ותחתונים, נדבר עמך. זה רבותיי, כל זה אמרתי לכם, זה המאיר לארץ. מה זה המאיר לארץ? מורנו הרב, אב ישראל, יכול להסתגר בחדר, לשבת, כאשר היה באמנה איתו, איך כתוב שמה? מה אומרת? אתם חושבים שררה אני נותן לכם, אה? בן אדם לפעמים יש לו פנטזיות להיות רב, יושב בראש, יקראו נראה בי, פששש עשו לי כפיים, יומים, <עבדות>, עבדות אני נותן לכם, זה לא פשוט, זה לא פשוט, לסגור את הגמרות, לסגור את הספרים, לסגור את הכתיבה, שיודע איזה הספקים, כמה ספרים יש בכתבי יד, של חלב הארץ, הוא אני נזהר להזכיר את המספרים כי אולי הרב לא רוצה וזה זמן קצר כל כך הרבה ואין כמו הגן עדן הזה לשבת על זה אבל העם סובל מחרפת רעב רבותיי חרפת רעב לא רעב רגיל רעב שהנביא עמוס מדבר עליו הנה ימים באים נאום אדוני השלכתי רעב בארץ לא רעב ללחם ולא צמא למים כי אם נשמוע דבר השם, העם צמא, העם רוצה, העם פשוט לא יודע, אין מי שידבר איתו. לא באתי להטיל דופי חליבם, יש, אבל לא מספיק. הנקודה של המאיר לארץ, זה כי פשוטו, כי, ש... כי שמו כן הוא, להאיר לארץ. היה עליו השלום, עובדיה, מופת הדור, סיפר פעם באחד השיעורים. אז כשסיפר את זה, אמר, לפני שלושים שנה, אתם יודעים, החביבות של הרב עובדיה, עם המבטא של הרב עובדיה, זה לשמוע אותו, זה גן עדן, אמר, נקש אצלי יום אחד בבית הרב יעקב בצלאל ג'ולטי, היה רבה של ירושלים, דאז. נקש אצלו בדלת, אמר לו רבנו, המצב קשה, מה קרה? שכונת נווה יעקב, המועצה הדתית בנתה שם מקווה. התקשרה אליי הבלנית, התקשרה, הוא בא לפניו הבלנית. אמר לו, כבוד הרב, אני יושבת פה כבר שלושה ימים. מי יגבה? שופע יפהפה. נצפת בעד ושש. לחש לא היה דבר כזה. כלום, אף אחד לא מגיע. שלושה, ארבעה ימים יושבת שם, אין כלום, שום דבר. כלום! בא לרב, אומר לו, מה אני עושה פה? מקבל כסף בחינם. אבל זה לא מצד זה, מצד זיכוי הרבים. מה קורה פה? שכונה שלמה. אמר לו הרב, חייבים לסגור את הספרים, ככה אמר לה עובדיה לצאת, ללכת לדבר איתם, עם מי? דבר עם אנשים, שילכו. עובדיה חשב עשר פעמים, זה דבר הרבני צריכת לעשות אותו, אני אעשות אותו. אם הרב יעשה אותו זה יהיה אפקט אחר. הרב אמר שכנע אותי. סגרנו את הספרים, סגרנו את הגמרות, הפסקנו את הכתיבה, פרסמו, כל נביא יעקב שמע. שלטים הרבנים הראשיים יהיו אצלכם מחר בבית. עבודיה מספר, כל מקום שבאנו, תראו מה זה עם ישראל, השתבח שמונה, כל מקום שבאנו, קיבלו אותנו בכבוד מלכים, פתחו לנו את הדלת לרווחה, בואו בכבוד. דיברנו על איבן, ברוך השם, דברים עשו תיאור. דיברנו מה שהיה צריך, הכוונה מינימלית. שבוע, זה היום חמישי, שבוע לאחר מכן, הבעלנית אומרת שלושים, ארבעים, חמישים, מוסיף והולך, כמו נר חנוכה, ככה הרב עובדיה אמר, כמו נר חנוכה, מוסיף והולך, תצליחה שם עוד סיוע. היום שכונת נבעי יעקב כולה חרדים. רבותיי, בזכות מה זה? יכולת לשבת ללמוד. מי כמו הרב עובדיה היה קנאי לזמן שלו. לא יודע אם היה מישהו קנאי לזמן, כמו הרב עובדיה. והוא באים אליו לפעמים להזמין אותו לכל מיני אירועים, האנשים הכי קרובים אליו. די, תעזבו אותי, אתם רוצים שנהיה עם הארץ? הלוואי האחד מאלף עם הארץ שהרב עודד התכוון עליו. הלוואי נדע אלפית אלפית ממה שידע הצדיק הזה. אבל היה קנאי לזמן. אבל הבין זהו, עת לעשות להשם, סגור תורתך. יש זמן שצריך לסגור את הספרים, צריך לצאת עם, לא כל הזמן. וזה רבותיי הצדיקים, זה היום. מה שהמאיר לארץ עושים. אתם יודעים, אחד מהדברים שאצל מנהיגים, אבל לא, גם, לא, לא רק אצל מנהיגים, רבי נחמן כותב, אולי תורה נ"ו, תורה נ"ז, כי לכל איש ישראל יש בחינת מלכות. יש שיש לו מלכות על העולם כולו, ויש לו שיש לו מלכות פחות, ויש רק אנשי ביתו. בלי כל איש, שורר בביתו. אבל כל איש יש לו בחינת מלכות. בית גליה, כל אדם יש לו בחינה שבה הוא משפיע. אתה מתחזק פה, יכול להיות שיש כמה אנשים שקשורים בך, בקצה השני של כדור הארץ, במיאמי, בפלורידה, אתה עושה פה פעולה, הוא נוסע ברכב, נכנס לו אירוע תשובה. הוא לא מבין מאיפה זה, מה קשור? מדליק את האוטו, לא עלינו בשבת, פתאום נכנס לו כל מיני דברים. מה אתה עושה? שבת היום? כל יהודי יש לו בחינת מלכות. אומרת שם הגמרא במסכת שבת, תראו מה זה החובה? למה אני מספר לכם את כל זה? הרב לא ביקש ממני, הרב ביקש ממני להגיד מהלך בפרשת שבוע. אבל אני ראיתי חובה קדושה. לדבר לפני ציבור המאזינים, הצופים, האנשים הצדיקים שמסכימים לשמוע אותי בעד ותלותן ולהישאר פה. אמרתי להבין מה זה המאיר לארץ. אתם יודעים מה זה חובת הוכחה? מראה שמה אומרת, סיפרת על רבי אלעזר בן עזריה. מראה בשבת דף נ"ד. אומרת פרתו, משנה, פרתו של רבי אלעזר בן עזריה הייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה. מה זה רצועה שבין קרניה? מה זה יוצאת? יוצאת לאן? לרשות היחיד, לרשות הרבים. נו ומה הבעיה בזה? חכמים אומרים שהרצועה הזו, בין אם היא נעשית לנוי, בין אם היא נעשית לשמירה, ככה, זה נקרא מסוי, ואדם מצווה על שביתת בהמתו. נקרא יתירות יתרתא בלשון חז"ל. רבי אלעזר סבר שזה לא אסור. אז הגמרא שמה שואלת, מה זה פרתו של רבי אלעזר בן עזריה? הייתה לו פרה אחת, זהו, וואלו, זה מה שהיה לו. והרי המעשר בהמה של רבי אלעזר בן עזריה היה 12 אלף עגלים בכל שנה. אז כמה היו עגלים כל שנה? חשבון פשוט? תוסיפו יפה. 12 אלף עגלים, אז זאת אומרת שכל שנה, עוד כמה? 120 אלף עגלים לעדר, אה? הייתם מסתדרים עם זה. אה. זה יושב טוב בחשבון, דבר אה, כזה. אז מה אתה אומר לי פרתו? פרה אחת הייתה לו? את הגמרא לא, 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 לא. זה בכלל לא הפרות שלו. זה הייתה הפרה של שכנתו. ומתוך שלא מיכה בה, נקראת על שמו. פשש. זאת אומרת, נחקק עליו. שכל שיש בו, ממשיכה הגמרא, למחות באנשי ביתו, ואינו מוחה, נתפס בארון אנשי ביתו. באנשי עירו, ולא מוחה, נתפס ב... בכל העולם ואינו מוחה, נתפס בארון כל העולם. אומר רש"י, מי יכול לתכוחות בכל העולם? מלך ונשיא. ממשיכה שמה הגמרא, בדף נ"ה עמוד א', אומר דבר מזעזע. אומרת שם הגמרא הקדושה, מעולם לא יצתה מידה טובה מפי הקדוש ברוך הוא וחזר בה לרעה. חוץ מזו, מה היה? חורבן ירושלים, אמר הקדוש ברוך הוא למלאך גבריאל, רד, לך, את התו על מצחות הנשים, איזה הנאנקים, אלה שבוכים על החורבן, איזה תו, תו של דיו, כאילו תחייה, שלא יפגעו בהם מלאכי חבלה, ועל הרשעים, תו של דם. שיפגעו בהם על אחרי חבלה. באה מידת הדין וקפצה, לא? מה זה? מה נשתנו אלו מאלו? אה? לא מזעזע? מה זה מה נשתנו? אומר לה הקדוש ברוך הוא הללו צדיקים גמורים והללו רשעים גמורים. בטח נשתנו, נשתנו ונשתנו. אומרת מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא שהיה בהם למחות ולא מיחור. אומר הקדוש ברוך הוא, להליץ על הצדיקים. גלוי וידוע לפניי שימיחו לא היו שומעים להם כמה שהם מדברים לא היו שומעים להם כלום אז מה אתה רוצה תשחררי אותם לא קרה כלום לא היה פה הפסד אומרת מידת הדין לפניך גלוי לפניהם היא גלוי, מאיפה הם ידעו היה להם לנסות wow, בעוונות יצאה מידת הדין ולא רק שפגע בצדיקים <coughs> התחילה בצדיקים זאת אומרת שהכוח הזה של ללכת ולהפיץ תורה זה חובת השעה, זה חובת הדור. וזה הרעיון של המאיר לארץ. היום מאות רבותיי, כמו שאמרתי לכם, זוכים להכניס את התורה הנפלאה הזו של מורנו הרב. יש בזה אני, ואז נתחיל מהלך קצר בפרשה, עד תשע וחצי, אם uh, תסכימו בענוותנותכם, בלי נדר, אם ירצה השם. העורכה עם הקדוש כותב, תראו מה זה חובת התוכחה. וכל אחד ששותף פה בעצם דואג בשותפות שלו שהתורה תגיע לכל יהודי. לפני שבוע, קרה לי פחות אפילו. הלכתי לתחנת דלק למלא אוויר ברכב. אז אני תוך כדי שאני מתכופף ככה לגלגל ממלא, עומד לי איזה יהודי ככה היה עם ג'יפ ככה, עומד לי ככה מעליי. אומר לי, אני כל שבת לא מוותר על המסילות, כל שבת מסילות. הסתכלתי עליו, כתוב לי פה אמיר לארץ, אני הולך עם מותגים של אמיר לארץ. אדם פשוט, חולצה לבנה, גם בלי עניבה, נכנס, טוב. כתוב לי אמיר לארץ, לא כתוב לי אמיר לארץ. כנראה היה שם מדבקה קטנה על האוטו, עם התמונה של הרב ישראל והרב יורם. כל שבת אני לא מוותר. אמרתי, תראה, ישתבח שמונה. מי יודע אם היהודי הזה אי פעם הייתה מגיעה התורה הזאת? מי יודע אם זה לא כל התורה שלו? אמר לי בעל תשובה אחד לפני... ש... בהילולה של הבבא סאלי פגשתי אותו, ישבנו באיזה כמו התוועדות כזו של אחד החברים, זה היה, יהודי שחזר בתשובה. אמר לי לפני שחזרתי בתשובה, כאילו בתהליך שלו, כל השבת שלי זה היה רק המסילות, זהו. אני לא יודע אפילו אם הוא שמר שבת, מסילות. זה מה שחיבר אותו, זה מה שקירב אותו, זה מה שהביא אותו. פסח. האחרון, כן. הייתי בבית המדרש, אחד שם אמר לי, יהודי ירשמיים, אמר לי, מה, אתם לא יודעים מה אתם עושים? עכשיו אני לא עושה שום דבר, לא כתבתי בצור ירום. אתם לא יודעים מה אתם עושים לנו. הוא מבין שאני כאילו אחד מהאנשים של בית המדרש. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, כל שבת אשתי לא מוותרת לי. שעתיים, שלוש וארבע, זה המילים שלו, בצור ירום. היא כל החיים שלה חיפשה, כל החיים שלה חיפשה, ספר שהגיע לה בלב. היא לא מוותרת לי, שב. אה? Huh? ברכה גדולה. אתה בא לך לישון, צהריים, כל האוכל חמין חייב מיטה. אתה עם טט, אתה רוצה לישון, שב, צור ירום, מתחזקים ביחד. רבותיי, זה לא תורה של משיח, זה לא תורה של גאולה. תראו מה אומר האור החיים הקדוש. חובת התוכחה, שכל אחד מאיתנו ששותף לו במקום הקדוש הזה בעצם מסייע ביד הצדיק, מסייע שהתורה שלו תגיע ללב של כל יהודי וזה כלומר מחובת התוכחה שלנו. תוכחה שאנחנו אומרים גם אנחנו צריכים לקבל תוכחה, הכוונה לשנות אותנו, להאיר לנו דרך בעבודת השם. תראו אורחיים הקדוש מפורסם, פרשת באב, כי ימוך אחיך ומחר מאחוזתו ובא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו. מהערכיים הקדוש פרשה זו תרמוז עניין גדול והערה ליושבי תבל. הייתה לו הערכיים הקדוש לשון מיוחדת. מהערכיים הקדוש, בעצלתיים ימח המקרא. לא עלינו רבותיי, מי זה המקרא? המקרא במים עליות... הקדוש ברוך הוא אומרת לך, בעצלתיים? אם מח המקרא כביכול נעשה שונאו של הקדוש ברוך הוא כביכול כלפי מעלה, מח. מה זה מח? אני אין לו אפשרות להשפיע. אומר הרוחיים הקדוש כי כשהתחתונים מתאים מדרך הטוב, מתמסכן עמוד הקדושה ומסתלקים ההשפעות. ואז מה? העיקר תלוי בתחתונים. ואמר הוא מכר מאחוזתו. פסוק אומר, מה הכוונה מכר מאחוזתו? זה הקדוש ברוך הוא. שמה? מכר את המשכן, משכן העדות, אחוזתו יתברך, שבו אישרה שכינתו, ובעוונותינו נמכר הבית ביד האומות. כל אחד בתיקון חצות, שנזכה להגיד כל לילה עד שיגיע משיח צדקנו, ידמיין לעצמו את הכותל מלמעלה, הוא רואה אותו ככה מלמעלה, הר הבית. איך הוא רואה את זה מהרובע? רואה שם את ה... באו זרים בנחלתך, טימו את היכל קודשך. זה לא חורבן. זה לא חורבן. כי בעוונותינו נמכר הבית ביד האומות, והודיע הכתוב, כי גאולתו היא ביד הצדיק. אשר יהיה קרוב להשם, הוא יגל את נמכר אחיו, כי האדום ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, יקרא לצדיקים אך כביכול. דכתיב למען אחי ורעי, אה איזה יופי, העולם אומרים אחי, אה? הקדוש ברוך הוא קורא לצדיקים אחי, אח, באמת אח, אח אמיתי. והגאולה תהיה, איך הצדיק, תראו בדיוק זה מה שעושים פה, זה מה שעושים פה. והגאולה תהיה בהעיר, בעין, ליבות בני האדם, ויאמר להם מי הצדיק. מורנו הרב יורם, הרב ישראל, מסילות אל הנפש. הטוב לכם כי תשבו חוץ גולים מעל שולחן אביכם? אתם מרגישים טוב? כיף לכם בגלות? יש אנשים שהתגלגלו לזה. תשמע, מה אתה רוצה? אני מסודר, ברוך השם, יש לי בית, רכב טוב, פרנסה בשפע, טפו, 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 הכל טפו, טפו, טפו. רק אל תראה רק על התורה הקדושה. אדוני, אתה בגלות. אתה בגלות. אתה בגלות. השכינה לא חזרה למקום. בית המקדש לא נבנה ויאמר להם התשבו הטוב לכם כי תשבו חוץ גולים מעל שולחן אביכם יצאתם החוצה אה? ילד קטן הקדוש אבא שלו בא אומר לו צא החוצה צא אל תישב פה אל תישב בשולחן שלי הלב שלו לא צריך להיקרע ככה הם צריכים להרגיש גלינו מעל שולחן אבינו אז אומר להם הצדיק טוב לכם ככה ומה יערב לכם החיים בעולם זולת החברה העליונה שראיתם סמוכים סביב לשולחן אביכם מה אתה אומר יש לך כסף? יש לך יש לך יש לך יש לך יש לך יש לך מה יערב לך כל זה? מה מה זה? מה זה? נוזמה זה יש לך אבל אתה מחוץ לשולחן של אבא שלך אז איך טוב לך וימאיס מי? הצדיק ימאיס יבזה בעיניו, בעיני מי? בעיני העולם. תאוות הנדמים ויעירם בחשק הרוחנית. הוא רבותיי, איזה מילים נפלאות. מה זה תאוות הנדמים? מה רב ישראל תמיד מדבר איתנו בשיעורים? כוח המדמה. כוח המדמה זה הצינור, שאם הוא מזוכח, מסלול הכי גדול לעלייה. מצד שני, גם המסלול הוא עלינו הכי גדול. תאוות הנדמים, בן אדם מרגיש איזה... מרגיש. אבל זה סתם, זה נוצץ כמו ברק ובפנים זה מרק על הענה. בפנים זה מרק על הענה. רגליה יורדות מוות, שאול צעדיה יתמוכו. זה היה מתוק בהתחלה, אבל מה זה בסוף? רגליה יורדות מוות. שאול צעדיה יתמוכו, זה שום דבר. ימיס תאוות הנדמים ויעירם בחשק הרוחני. נתעוררו, נתעורר. גם נרגש לבעל נפש כל חי. ובזה? יגאל השם ימכרו. אם נזכה רבותי הצדיקים שהדיבורים האלה של הגאולה להמאיס את האבות הנדמים ולהאיר בחשק רוחני זה ממש מסילות זה ממש התורה של הרב יורם. בזה יגאל השם ימכרו. מי זה ימכרו? ממכר ימחר אחים בית המקדש. תראו איזה משפט קשה ועל זה עתידים ליתן את הדין כל אדוני הארץ, גדולי ישראל, ומהם יבקש השם, עלבון הבית העלוב. שמי הקדוש ברוך הוא יבוא אחרי זה, הצדיקי. למה תפסת את הארבע אמות? חזק הוא ברוך. לא מדברים לך על זה שלא מטילים דופי ולא רומזים ולא שום דבר. הלוואי נהיה, נזכה לשקט, עפר כפות רגליהם של הצדיקי. אבל זה ארוחיים הקדוש אומרים. תביעה תהיה מהם. אז לנו יש תפקיד רבותי הצדיקים, התפקיד שלנו להיות שותפים. כשאתה שותף, אז זה לא שאתה שותף ואתה בורא קטן, אתה חלק מדבר גדול, אתה בעצם עבד מלך מלך, נכון? מה זה עבד מלך מלך? אתה עבד, כאילו אתה קטן, אבל אתה קרוב לדבר גדול, אתה כמו דבר גדול. אז אתה בורא קטן, אבל בלי הבורג הקטן הזה, והבורג הקטן הזה, והבורג הקטן הזה, והבורג אי אפשר להרכיב מערכת. רואים רבותיי, רואים, רואים, אני שומע, אנשים אומרים לי, אחד אמר לי פעם, מחילה מכבודכם, הביצור ירום היומי זה המנה היומית שלי. המנה היומית, זה, אתם יודעים מה זה מנה, יש מנה ויש מנה. זה כאילו אי אפשר להתחיל את היום בלי זה. ואדם יש לו חלק בדבר הזה. ישר ברשותכם, איך הרב אומר, אחרי שעתיים לפעמים הרב יורם היה אומר, כל זה היה הקדמה. אז <laughs> טוב, אז אני לא אעשה לכם שיעור ארוך כמו הקדמה, אבל הרב יורם גם היה אומר, בחסידות העיקר זה הקדמה. למה? כי הקדמה זה לא רק... הקדמה כשמה. הקדמה זה מהות, הקדמה זה יסוד. הקדמה זה קו לחיים, מה שאמרנו עכשיו זה קו לחיים, אתה נוטל חלק בדבר גדול, אתה דבר גדול. אי אפשר מערכת לא תתקיים ככה, מערכת חייבת עוד אדם ועוד אדם, ועוד אדם. ככה מחזיקים דבר גדול, וזה מגיע, זה מגיע לפלורידה כמו שאמרתי לכם, מגיע למיאמי, ספרד, צרפת, כל העולם, הפצת תורה חובקת עולם. עכשיו בואו ברשותכם עמותי הצדיקים, נגיד איזה רעיון, אם ירצה השם, דבריו הקדושים של הנתיבות שלום, אדמור מצלונים, פרשת משפטים, יש פה נקודה מאוד מאוד יפה. דבר שהאמת <coughs> לפני שקראתי לא שמתי לב כל כך לנקודה הזו, כמו יותר נכון לא נתתי על זה את הדעת. פרשה שלנו, בפרשה הקודמת, פרשת יתרו, שניהם, זה פרשה של קבלת התורה. אז בשלמה פרשת יתרו, כולנו יודעים למה זה קבלת התורה. כל העניין שהיה שם, ההכנה לקבלת התורה, מעמד הר סיני, עשרת הדיברות, פרשה שלנו זה קבלת התורה? אבל אם נדפדף לסוף הפרשה, ונראה שם רש"י על הפסוק ואל משה אמר עלה אל האלוהים, מה רש"י כותב שם? פרשה זו, מתי נאמרה? מי יודע שם רש"י? בדלת בסיוון. דלת בסיוון. זה לפני מתן תורה. אז שואל האדמו"ר מצלונים, שאלה עצומה. פתחנו בפרשת יתרו, מתן תורה. ההכנה לתורה, בחודש השלישי לצאת בני ישראל, מתן תורה, עשרת הדיברות, פתאום באמצע. כאילו, מחילה, לא קשור, פרשת משפטים. כי תקנה ודברי. ואז בסוף חוזרים למתן תורה. שתי פרשות של קבלת התורה, מה פרשת משפטים עושה באמצע? שאלה או לא שאלה? שאלה עצומה. אז נכון שהתירוץ הפשוט, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אבל קל להתנער רק בתירוץ כזה, וזה אמת, זה אמת, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אבל ודאי שתמונה פה כוונה התמוקה, בה אין מוקדם ומאוחר בתורה. נו בסדר, אין מוקדם, אבל למה? <laughs> למה זה לא היה לפני? מה כדי להגיד אין מוקדם או מאוחר בתורה? ודאי שלא. אומר האדמו"ר מסלונים, תקשיבו, בעל נתיבות שלום איזה דבר נפלא. הובא במדרש על הפסוק: "מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל". <חוק> תראו איזה יסוד הוא מלמד אותנו פה. באופן אישי זה עשה לי הרבה בראש. "מגיד דבריו ליעקב" אלו עשרת הדיברות. חוקיו ומשפטיו לישראל אלו המשפטים אומר הנתיבות שלום משמע מהדברים הללו ומאוד מדרשים ששקולה קדושתם של המשפטים כמו קדושת עשרת הדיברות אתה אומר לבן אדם עשרת הדיברות נוכי השם אלוהיך לא יהיה לך אלוהים שמור את יום השם מה אתה? כי תקנה עבד עברי כי ינקור יש את ביתו לאמה. כולם מרגישים איזה ירידת מתח בפרשה הזו. כאילו, גם צריך להבין כל דבר, וגם זה דברים אדם לחוות, זה דברים שכאילו, דברים לא כל כך נעימים. אדם מוכר את הבת שלו לאמה, תחשבו על זה שנייה אחת. בבגדו בא, מה זה? ככה לנקור את ביתו לאמה. אדם נמכר לעבד, מה זה קל? זה פשוט. אומרת לך שקול קדושתן, ככה משמע מהמדרש, של המשפטים כקדושתן של עשרת הדיברות. ממשיך לחזק את זה הרב ואומר, גמרא בשבת אומרת, גמרא, כן בשבת, כל דיין שדן דינא מת לעמיתו מעלה עליו הכתוב כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. שחד אומר לך, אה, אני שותף של פלוני. מכיר אותו? יש לו איזה עשר שכונות במיאמי ואיזה... אתה שותף שלו, פשש, כל הכבוד. מה, חצי חצי? אתה יודע כבר מסתכל עליו אחרת. אתה יודע מי השותף שלי? של הדיין? אני לא דיין. אתה יודע מי השותף שלי? הוא התברך. הקדוש ברוך הוא. נעשה שותף, מה הוא דיין? את מה הוא דן, רבותיי? את מה הוא דן? שני אנשים רבו, התפקחו ביניהם, זה תובע את זה, ההוא אומר ככה, זה אומר ככה. <coughs> כאילו בעולם אומרים סוג של גן ילדים, והדיין צריך לשמוע אותם, לשקול את הטענות של זה, לשקול את הטענות של זה, ודאום על פי דין תורה. <laughs> נעשה שותף לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אומר, אומר הרב, שקדושתם של המשפטים זה בדרגה עליונה כל כך כמו עשרת הדיברות. זה חידוש עצום. זה חידוש עצום, לא מדברים פה על שאר מצוות, היית אומר לי לולב, היית אומר לי תפילין, היית אומר לי שבת, בסדר, איזה משפטים, אלה אלה המשפטים, הדינים האלה, סנהדרין, בבא קמא, בבא מציע, בבא בתרא, כל אלה, כמו עשרת הדיברות. אומר הרב והביאור בזה די החוקים והמשפטים אשר ניתנו ונכתבו בתורה, הם הם גופי תורה. כל דין תורה מחילה שנפסק על פיהם נעשה חלק מהתורה והוא בכלל הוא דברך מלכנו אמת וקיים לעד זאת אומרת, נסביר במילים שלנו ונראה את זה תכף בתוספת ביאור שני אנשים רבו זה טוען ככה זה טוען ככה לכאורה, לכאורה זה חולין שבחולין וזה באמת דבר שלילי ששני אנשים רבים אבל ברגע שהם באים לפני הדיין והדיין שוקל את הדברים במאזני פלס על פי דין תורה הוא הופך את אותו מקרה להיות חלק מהתורה אותו מקרה שהוא חולין שבחולין הגיע לפני בית הדין לדין תורה הוא נעשה חלק מהתורה ממילא מובן, למה הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא? כי הוא משלים חלק, הוא נוטל חלק בתורה הקדושה. וזהו שאומר אחרי זה הפסוק, "מגיד דבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל לא עשה חן לגוי, לכל גוי" מה המשך משפטים, כל חוקים ומשפטים בא לדעון, מי אלה חוקים ומשפטים? אומר לך, תראו רבותיי, יש פה דבר נפלא, נפנה, נפנה, נפלא ועצום. אומר לך, משפטי הגויים, מה זה משפטי הגויים? לפי מה הם נקבעים? במילים שלנו, ערכאות. לפי מה זה נקבע? לפי שכל אנושי. בהתאם למקום, בהתאם לזמן, בהתאם לציבור שיש שם, דברים שעולים ויורדים. יושבים בני אדם, בשכל אנושי והגיוני, יושבים לדון. זה ערכאות, זה המשפטים של הגויים. אבל חוקים ומשפטים בל ידעו. למה? כיוון שזה נעשה לפי שיקול דעת של בשר ודם. אז יש מקום לטעות. בשר ודם יכול לטעות או לא יכול לטעות? יכול לטעות. אז אם זה נעשה לפי שיקול דעת של בשר ודם, אז יש מקום לטעות. אבל רבותי הצדיקים הדנים על פי משפטי השם כן כתוב שלושה שיושבים בדין מה בברכות שכינה ביניהם אלוהים ניצב בעדת אל בקרב אלוהים ישפוט הדיינים שלושה יושבים לדון דין תורה מי מגיע לשם? הקדוש ברוך הוא שכינה למה? אם השכינה מגיעה תשימו לב רבותיי איזה יסוד, אין מקום לטעות. בדינים שדנים בערכאות אצל הגויים, או כיום, לצערנו הרב, לא, לא דרכנו לי, מבינים לבד שלוש נקודות. יש מקום לטעות. אבל בדין תורה אין מקום לטעות. למה אין מקום לטעות? כי שכינה עימה אם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא טועה, ודאי לא. אף פעם הקדוש ברוך הוא לא טעה, זה ודאי, טקסי יומר. זה לא מתחיל. אז אין מקום לטעות. ומשפטי התורה הם דין, שימו לב רבותיי המילים, אמת לאמיתו. מה הפירוש אמת לאמיתו? משפטי אמת, מובן, אמת. תורה שלנו, אמת כתיב בה. אבל מה זה לאמיתו? כל דיין שדן דין אמת לאמיתו. יש בזה כמה פירושים. ולנו בעל הנתיבות שלום. מעשה שהיה בזמן הבא על שם טוב הקדוש. מה היה? יהודי אחד, ירא שמיים, נטבע על ידי חברו לדין תורה. הגיע לפני הדיינים, כמובן דיינים מירא שמיים, והללו פסקו את דינו לחובה. טוב, אותו יהודי היה ירא שמיים, דיינים אמרו, קיים את בקשתם. קיים דין תורה. הלך שילם למי שהיה חייב לו. בא לפני הרב, אמר לו מחילה כבוד הרב, שאלה, אני יודע שתורתנו הקדושה היא תורת אמת, ושדיני התורה הקדושה זה דיני אמת, אני לא מפקפק חלילה בדין, אבל הרב, אני יודע בעצמי שאני לא חייב לו, איך אתה מסביר את זה? היה ניכר, ניכרים דברי אמת, ניכר שהוא לא משקר, אני יודע שדיני התורה זה דין אמת, ישבו פה שלושה דיינים קדושים צדיקים, פסקו לחייב אותי. נתתי לו. אבל אני יודע בעצמי שאני לא חייב לו. אומר לו הרב תקשיב טוב. תדע לך, בגלגול הקודם אתה היית חייב לו. היית חייב לו. ולא פרעת את החור. נשמתך ירדה לעולם הזה פעם נוספת. למה? להחזיר לו את החור. אז יצא שבאמת עכשיו אתה לא חייב לו, אבל בגלגול הקודם היית חייב לו. אז על ידי המשפט של הדיינים שהשכינה הייתה עימהם, החזרת לו בעצם את החוב של הגלגול הקודם. זה נקרא דין אמת לאמיתו. וזה אומר הרב. מובנים דברי הזוהר הקדוש על הפסוק ואלה המשפטים. אומר הזוהר הקדוש דין רזה דגלגוליה. זה סוד הגלגול, מה קשור? משפטים, סוד הגלגול. אומר הרב שעל פי תורת המשפטים נפרעים כל החשבונות בדין איש לרעהו. אתה הולך לדיין, הוא אומר לך אתה חייב. עניין ירשמיים כמובן, עניין ירשמיים. גם אם אתה לא חייב לו בדיוק את הסכום הזה, תדע. שכיוון שבקרב אלוהים ישפוט, ושכינה עמהם, אתה החזרת לו מה שהיית חייב לו מפעם קודמת. סגר את החשבון, תגיד תודה. הדברים באו על תיקונם. אומר הרב, ואלה המשפטים, מה כותב רש"י? ואלה ו מוסיף על העניין הראשון זה רק לחזק את זה תכף נחזור לנקודה שדיברנו עליה אומר הרב ואלה ו בא להוסיף על העניין הראשון מה הראשונים מסיני? אפלו מסיני אל תתבלבל שזה מוסכמות של בני אדם מה פתאום כמו ששבת שבועה כיבוד אב האב ניתן מהר סיני גם מה שאתה קורא פה בפרשה הזו עבד עברי כי אם כורש ביתו לאמה גם זה מהר סיני ומה מחדד הרב תראו כשם שעשרת הדיברות הם גבוה מעל גבוה שנפתחו כל השבעה ריקים וראו הכל שאין עוד מלבדו שאין עוד שום כוח בעולם זולתו יתברך כך המשפטים הם דבר גבוה מעל גבוה. זה מקבל קצת תמונה אחרת. מה זה דיין? מה זה משפט של תורה? גבוה מעל גבוה. קדושתם, זוכרים במה פתחנו? כקדושתם של עשרת הדיברות. אומר הרעם והלבוש, מה עשרת הדיברות נאמרו בקולות וברקים? תראו איזה חידוש. אף המשפטים בקולות וברקים. לכן כתובה, זו התשובה לשאלה שאמרנו, מתן תורה בפרשת יתרו, סוף פרשת משפטים, מה כתוב שם פרשה זו נאמרה בד' בסיוון, היית שם אותה לפני כן, <coughs> לרמוז לך, מה לרמוז לך? קדושתם של המשפטים, לכן כתובה פרשת המשפטים באמצע עניין קבלת התורה שכל דיין שדן אמת לאמיתו כאילו נעשה <coughs> שותף לה הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית וכל זה מלמדנו את גודל המדרגה של דין תורה הנעשה על פי משפטי השם איזה קדושה שורה בדין תורה ששלושה שיושבים בדין שכינה שרויה עמהם אומר הרב שיש בדין מדרגה של שכינה עמהם, שדברך מלכנו אמת וקיים לעד, ואין מקום לטעות. שמעתם? זה כמו שאמרנו בהתחלה. בערכאות, במשפטים של ישראל, סליחה, במשפטים של הגויים, יש מקום לטעות. זה שיקול דעת. אבל בדין של תורה, אם הדיינים זוכים, שימו לב, זה לא... מה שם בשבת אומרת? בדף למד ג' בעבור עיוות וקלקול הדין, חרב בא לעולם, דבר בא לעולם, בצורת, רעב, אוכלים ולא שבעים, דברים נוראים. למה? לא מדובר פה רק על ערכאות. מדובר על דיינים שלא זכו להמשיך את השכינה אליהם. אבל אומר וכאשר הדיינים ממשיכים את השכינה, מי משקרא, חיפשתי היום את התפילה הזו. לא מצאתי אותה, חיפשתי אותה, לא היה לי הרבה זמן, היא שקרה באביהם של ישראל, של הגאון הקדוש הרב מרדכי אליהו. זה שם בתחילת הספר, הם הביאו שם תחילה, בסוף לא זוכר איפה, את התפילה של הרב מרדכי אליהו, שהיה קורא אותה לפני שהיה נכנס לבית הדין, הוא היה דיין. איזה תפילה מרדית איזה אחריות, איזה כובד ראש, איזה יראת שמיים. זה דיינים. שממשיכים את השכינה עמהם ממילא, מה התוצאה? אין מקום לטעות. ואפילו אם יהיה משפט זה עצמו אינו מכוון על פי המעשה. כאילו, במילים שלנו, הוא לא חייב לו. והדיינים פסקו שהוא חייב לו, כמו שאמרנו. אומר לך הרב, הרי יש חשבונות קודמים שלפיהם הוא אמת להעמיתו. שמעתם רבותיי את דברים מחזקים? אל תתבלבל. גם אל תדאג, זה דין אמת לעם תראו מה אומר הרמב"ן, זכותו תגן עלינו, אחד מהראשונים. בטעם, גמרא שמה אומרת במכות, עדים זוממים. אם הם הרגו, זאת אומרת אם כבר על פי עדותם נהרגו אותם שעידו עליהם, אין נהרגים. אבל אם עדיין לא הרגו זאת אומרת הם באו העידו על פלוני שהוא חייב מיטה בגלל 1,2,3 ויצא פסק אבל לא הרגו לא אותו עדיין ואז גילו שהם זוממים הורגים אותם אבל אם כבר הרגו את אותו אחד שהם העידו על העבדות שקר לא הורגים כל הדין הזה של עדים זוממים לכאורה סותר את כל מה שאמרנו עדים זוממים דובר פה בשקרים מדובר פה לכאורה במי שנהרג לשווא לחינם ולא היה צריך להרג. תראו את הלשון של הרמב״ן. למה אם הרגו, נהרגו כבר האנשים, אין נהרגים. למה? אומר הרמב״ן לשונו הקדושה: שלא ייתן השם השופטים הצדיקים העומדים לפניו לשפוך דם נקי. אין דבר כזה שהשכינה תהיה עם הדיינים וייצא טעות ויהרגו בן אדם שלא כדין. אין דבר כזה. אקסיומה. שלא ייתן השם השופטים הצדיקים, שופטים צדיקים, העומדים לפניו, מה זה העומדים לפניו? בקרב אלוהים ישפוט, בקרב אלוהים ישפוט, זה שכינה עמהם, לשפוך דם נקי, כי המשפט לאלוהים הוא, ובקרב אלוהים ישפוט, וכל זה מעלה גדולה בשופטי ישראל, שופטי ישראל הכוונה בדין תורה, והבטחה שהקדוש ברוך הוא מסכים על ידם ועמהם בדבר המשפט. דיין, ירשמיים, אין לו מה לפחד לכאורה. רק נראה לי הפחד שלו זה שכמה הוא המשיך את השכינה לבית הדין. אם כבר, ברגע שהוא המשיך את השכינה, אין מקום לטעות. היה פעם, הגאון הקדוש, רבי יעקב מליסה, בעל נתיבות המשפט. יהיו אליו שתי, תראו מה זה חוכמת, חוכמת אלוקים שהשם נתן לדיינים. יהיו אליו שני אנשים, אחד טבע את חברו, מה היה? אחד מצא דינר של זהב בשוק, השמה, לקח אותו. בא חברו, קלט את זה, תגיד את זה כמו אצל הילדים, הוא אומר לו, אני ראיתי ראשון. טוב, זה לא לפי מה אני ראיתי ראשון, זה מראים ראשון. אז הוא בא, הרים אותו, אמר לו, איזה שלי, זה נפל לי לפני כמה רגעים, הלך תבע אותו לדין תורה, זה לגאון הקדוש רבי יעקב מליסה, מרן הרב עובדיה הביא את זה בענף עצבות. הלווא מתונים בדין. קיצור, באו לפני הגאון, הוא הרגיש שם את ה... משמיים, שכיניים ממנו, כמו שאמרנו, הרגיש טעו שהוא בעייתי רציני, זה לא באמת שלו, אה, והמטבע הזה שלי, הוא נפל לי כמה דקות לפני כן. בסדר. כבודו יכול לצאת רגע מבית הדין? אמרנו כן, בטח. עכשיו מה יש לו להפסיד, לכאורה? זה לא שלו, ומקסימום אולי יזכה בו. רבי יעקב מליסה ידע שהוא הוציא אותו, עשה לו תרגיל. תרגיל. ידע שהוא עומד מאחורי הדלת, להקשיב למה שקורה, אחרי שבית המי... הדין. אמר לאותו אחד, אתה יכול להביא לי בבקשה את המטבע הזה שמצאת? אמר לא, לו, לא, בבקשה. הביא לו אותו. אה, מסתכל ככה במטבע, או, אני רואה פה באות הראשונה נקב מתחת לאות, זה סימן מובהק. אם התובע, נשאל אותו על הסימנים, יגיד את הסימן הזה, המטבע שלו ו... טוב, כבודו ייכנס, הכניסו אותו, אומר לו כבודו יש סימנים על המטבע שלו, בטח כבוד הרב, הרב יסתכל טוב, באות הראשונה מתחת לאות יש שם נקב. הרב, מסתכל טוב. לא, אז מחילה, uh, כבודו איבד את המטבע שלו במקום אחר, זה לא המטבע שלך, פה אין דבר כזה. ראיתם רבותיי, זה חוכמת אלוקים. היה, בכלל במחתא הרב שם מביא, אי אפשר בלי לספר את זה. הרב מביא שמה, עוד מעשה שהיה עם הגאון הקדוש רבי שלמה קלוגן. תראו מה זה אבל רבותיי, צדיקים שממשיכים את השכינה עמהם, איך הקדוש ברוך הוא מסייע להם במשפט. אז הוא מספר שמה, על יהודי אחד פשוט שהעובד אצל איזה בעל בית אחד שהיה לו מרתף גדול של יין ששווי של לא יודע כמה מאות אלפי שקלים והעובד שמה שנים ימים ימימה והוא כל הזמן היה צדיק הזה היה חוסך לחתונות של הבנות שלו היה חוסך ושם את זה בתוך ככה כיס של איזה והנה יום אחד ערב שבת הוא היה עם הכיס הזה של כל הזהובים ונכנס שבת, מיהר, שם אותו שם בתוך המרתף של היין ואמר מוצאי שבת אני אחזור, אקח את זה. טוב. אז כן, מוצאי שבת מגיע, פותח את המרתף, שומו שמיים. כמעט קיבל את התקף לב. איפה זה? חפש, אולי לא פה, אולי שמתי פה, אולי שכחתי אולי את זה. והיה, והנה... אבקשהו, ולא נמצא. נעלם. זכן. עכשיו התחיל לחשבן בראש שלו. למי יש מפתח? רק לבעל הבית. מי ייכנס לפה? אין פה סימני פריצה, לא שבר, לא שום דבר. הלך לפני בעל הבית, אמר לו, כבודו, היה לי פה קשר. דברים מעולם. לא ראיתי, לא שמעתי. טוב. הלך לפני הגאון רבי שלמה קלוגר. סיפר לו את כל הדברים, אמר לו, שנים. אז כן, דמעות שליש. שנים, שאני... חוסך לבנות שלי מפרוטה לפרוטה עד שהצטבר סכום גדול וככה כל יגיעי לריק. רבי שלמה קלוגר הרגיש, כן, ניכרים דברי אמת. קרא לבעלה, אמר לו במי אתה חושן? אמר לו בבעל הבית, רק לו לא יש מפתח של המקום. אמר לו תקרא לו אליי. קרא, <קרא> לו, אמר לו כבודו יודע משהו על הצרור של המעות?

אמר לו גם אני חושב לא יכול להיות שיהודי יעשה דבר כזה זה ודאי גוי לכן אני חייב מהר להכריז בשלטים וכרזות שכל המרתף שלך זה יין נסך. לא מה? למה הרב? הוא אומר מי נכנס לשם? רק גוי ייכנס לשם אם גוי נכנס לשם אנחנו חושבים שנלגה היה ביין. זכן רע, כי קלטה אליו הרעה והבין שאם <laughs> הוא לא מודה באשמה זהו גם הוא כל המלאו ילך לריק אמר לו כבוד הרב, אני מבטיח, אני נשבע, אני לא זה. אמר לו, תביא, תביא את זה, הלך הביא לו. אבל זה תיאור רבותיי הצדיקים, מה זה סייעתא דשמיא? מה זה דין תורה? אין דבר כזה אצלם. אפילו אומר הרמב״ם, אתה יודע בדין שהם דנים לפי דין תורה, אסור ללכת אליהם. אני לכם את לשונו של הרמב״ם. רב יורם היה חוזר על זה מספר פעמים, אפילו אני זוכר באחד השיעורים, סיפר דבר מרטיט, מרטיט. הסיפור שהיה של אחד שהלך ותבע לדין תורה, ובעוונות הרבים, אל... סליחה, לא לדין תורה, תבע לערכאות, ובעוונות הרבים איננו. הרמב"ם כותב, לחוץ הנדין פרק כ"ו הלכה זין. כל אדם בדיני עקום ובערכאות שלהן, בית המשפט, אף על פי שהם היו דיניהם כדיני ישראל. אתה יודע, זה אותו משפט, כן? הרי זה רשע וכאילו חירף וגידף, תראו זה לשון, הרמב״ם כאילו זה, זה, זה לצאת מגידו, זה משפטים קשים מאוד. כאילו חירף וגידף יד בתורת משה רבנו, שנאמר ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, פרשת השבוע, לפניהם ולא לפני עקום, לפניהם ולא לפני אדיוטות. טוב, פה הוא אומר שבמידה והוא לא יכול להוציא, אז זה עוד עניין. אבל תראו מה זה רבותיי, כמה חשוב ללכת. אדם שיש לו בעיה, הרב יורם היה אומר, יש מי שלא מגיע. היה פעם אחת הרב סיפר, אמרנו הרב יורם, אני לא זוכר אם הוא סיפר את זה בתור הלצה, או בתור סיפור שהיה. לפי ההלכה, בת לא יורשת עם הבנים. לא עלינו, נפטר בהם, במידה ולא השאיר צוואה מחיים, צוואה מסודרת, לפי דין תורה, שהוא מקנה את הנכסים שלו רגע לפני פטירתו. כן, גם לבנות, תרומה. אז כל ה... אם יש בנים, הבן מקבל והבנות לא מקבלות. אז הרב סיפר, זה היה איזה אחד, אבל לפי המשפטים שלהם, בנות יורשות כמו הבנים. מקבלות כמו הבנים. והכסף שלהם זה גזל. אם הבן אחרי זה ירצה, מטוב ליבו, להקנות להם בקניין גמור, על פי דיני התורה, בסדר. אבל הכסף לא שלהם. שרף פעם סיפר, שהוא אמרתי לכם, אני לא יודע אם זה הלצה, או שהוא סיפר את זה ברצינות, הוא אומר היה איזה אחד, אשתו קיבלה ירושה, לפי דיני התורה, סליחה, לפי דין תורה היא לא הייתה צריכה לגבי את ירושה. אז הוא הלך, פנה לערכאות, אמר ככה וככה וככה, הוציא איזה כמעט 200 אלף שקל, למה? לפי דיני ערכאות, מגיע לו, הבת יורשת עם הבנים, לפי הדינים שלהם. עבר איזה שנה, מסכן חלה באיזה מחלה, היה זקוק לנסוע לטיפולים בחוץ לארץ, הוציא קרוב ל-200 אלף שקלים. אמר לאשתו, את רואה? אם לא היה לנו את ה-200 אלף שקלים האלה, מאיפה הייתי משלם את הטיפולים על המחלה? אמרה <ilton> לו, כסיל שכמוך, <afternoon> אם לא היית לוקח את הכסף הזה, לא היית צריך ללכת, לטוס לחוץ לארץ ולטפל טיפולים בדבר הזה. אתם מבינים? אז זה מעלה של דין תורה. אומר פה עוד הרב, תכף בזה אנחנו נסיים, אם ירצה השם. אומר פה עוד הרב, אלה מועדי השמש, גמרא בראש השנה. גמרא מאוד, מי שקורא אותה ודאי מתגנבת לו איזה שאלה בלב. כשבית דין מקדשים את החודש, כתוב שם הפסוקים, שלוש פעמים אתם. אומרת שם הגמרא, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, אתם אפילו מוטעים. באו בית דין, קיצוט החודש, הפך האמת. הפך האמת! זאת אומרת שאתה עכשיו עושה פסח, לא אוכל חמץ, או אוכל ביום השמיני חמץ, על פי מה שבית דין עשו. לפי מה שבית דין עשו, הם טועים, או מזידים, בכוונה. כלום, אתה לא צריך להשגיח בזה. מה בית דין אמרו? מתי מקדשים את החודש? זהו. משמה תתחיל לספור. ולכאורה שואל הרב פה דבר תמוה שהרי כל קביעתם הייתה בטעות אלא הפירוש הוא כאמור שכיוון ששכינה עמהם אנחנו חוזרים להתחלה שכינה עמהם הרי למעלה לא יכולה להיות טעות איך הם פסקו דין? שכינה הייתה עמהם אז אתם אפילו שוגגים, ככה זה היה נראה בבית הדין, אתם אפילו מזידים, אתם אפילו מוטים. מי הוליך את המהלך, אתם יודעים? שכינה עם מים. ואפילו אם בעינינו <coughs> זה נראה טעות, אך מכיוון שכך היא ההלכה בוודאי, שעל פי החשבון שלמעלה של זהו הזמן המדויק, וזהו זה רצון העליון שדווקא ביום זה יהיה ראש חודש. ובימים אלו יהיו המועדים הרי זה אמת לאמיתו על פי הרצון העליון איזה דבר נפלא זה אז קיבלנו תמונה אחרת לגמרי מה זה משפטי התורה? מה זה שכינה עמהם? מה זה שבדין תורה שיושבים שם שלושה דיינים צדיקים וזוכים להיות כלים נכונים להשראת שכינה אין מקום לטעות אני שלא אעמוד בניסיון אבל אני אומר אם היה טעות לפי מה שכתוב פה תשמח. למה? סגרו לך חוב מגלגול קודם. אבל תראו את הלשון שהרב ממשיך פה. הרב אומר פה והמופלא בזה שהתורה נתנה כוח שבתוך כל העניינים שיהודי עוסק בעסקיו במשא ומתן. הרי כשהדיין פוסק על פי משפטי התורה הרי זה נעשה תורה. אותו ויכוח, אותו דיון, הגיע לפני בית הדין, הוא כבר נחשב תורה. שאנוכי השם אלוהיך, איפה זה נאמר? עשרת הדיברות, מתן תורה. אין זה חידוש שהוא תורה. אנוכי השם אלוהיך זה תורה? בטח שזה תורה. זה, העולם אומרים, זה אבא של התורה. אבל אומר לך הרב, זה לא חידוש שזה תורה, זה פשיטה אבל כאן יש חידוש עניינים גשמיים הופכים להיות תורה. וזה הפרשה שלנו. אני אסיים, אתם מרשים לי עוד שלוש דקות ברשותכם, לעכב את הציבור היקר. תחילת הפרשה שלנו פותחת בדיני עבד עברי. ולכאורה יבוא השואל וישאל, הוא לא שור עולם, יצאנו ממעמד הר סיני, פורות נשגבים. התחילים, מי זה העבד עברי הזה, אתם יודעים? זה אחד שגנב מסכן, הסתבך עם החיים, אין לו מאיפה לשלם. 아? נמכר בגניבתו. זה הכבוד, תתחיל, ככה שואל רבי שמחה, סיסל מיקלון. תתחיל את התורה באנשים גומלי חסדים. עם כסף תלווה את עמי, תעני ממך. האדם שעושה הלוואה, לא בריבית זה שלום. אדם שעושה הלוואה, נותן לבן אדם עזרה, יש לו. יש לו, יודע, החבר שלו, אח שלו, ההורים שלו נאנקים. תן, יחזיר לך עוד שנה, שנתיים. חסד, תפתח בזה, תפתח בשומר חינם, זה גם חסד שאדם לא לוקח כסף. מה אתה פותח בגן הלאום? הוא אומר הרב, תקשיבו טוב, איזה יסוד נפלא. אבא, שיש לו עשרה בנים, כולם בן פורת יוסף מוצלחים, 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 מוצלחים. קדוש, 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 אחד, אחד. עפורם בר פפא, רמי בר פפא, חי בר פפא, סוחיו בר פפא, כל אלה, כולם צדיקים, קדושים. אבל לא עלינו, יש לו בן אחד. מחמיץ, מסכן. ברדק, איפה הלב של האבא עם הילד העובד? האבא לא יושן בלילה ובקושי מתעורר בבוקר. כל היום המחשבה שלו על הבן הזה, איך לטכס עצה להגיע ללב שלו. מסילות בלבבם. <coughs> מה עושים איתו? איך מסדרים לו את החיים? הסכם. תראה לאיפה הוא הגיע. זה אות משמיים. התורה הקדושה פותחת את המשפטים במי? הקדוש ברוך הוא אומר זה בן שלי. <קקק> דיברתי דווקא ש... מוצאי שבת האחרון. חבר טוב, הוא רב באחד מבתי הסוהר פה בארץ. חבר טוב, ממש חבר טוב. אמרתי לו לא תספר לי על האסירים. איך זה נראה אסיר בעולם? באה, המשטרה, כובלת אותו, גוזרת אותו, מסכן, יושב שם. מה הם? זה אנשים רעים? איזה טיב שידעתי שלא. אבל שאלתי כדי לשמוע מקרוב. אנשים שכל יום נפגש עם, לא יודע, כמה מאות אסירים. זה אנשים, רובם ככולם. נדבר על יהודים. אנשים שמה שנקרא, מזל לא שפר עליהם. משפחות קשי יום. בעיות נפשיות, רדיפה עצמית, דימוי עצמי נמוך, לחץ חברתי. מי מגיע לבתי הסוהר? לא אנשים שגדלו בארמונות, אנשים מסכנים. אז הוא הלך, גנב, הלך, עשה ככה ועשה ככה, מסכן, נזרק לבית הסוהר. ובבית הסוהר יש לו תקנה? אין לא לו תקנה מסכן. יוצא מבית הסוהר, צריך פרנסה, חוזר <חלילה>, חלילה, אותו גלגל. מישהו חינך אותו בבית הסוהר? הפוך הוא פגש גם תאו המקולקל ותאו המקולקל לא שם ממנו כלום זה תקנה לשים בן אדם בבית הסוהר מה פתאום זה למנוע לו את החופשיות שלו למנוע ממנו את השליחות שלו אומר הקדוש ברוך הוא אני רוצה תוכנית שיקום לילד שלי ואני רוצה שהמשפטים יתחילו דווקא משם כי הלב שלי איתו מה התוכנית שיקום? שים אותו הרי מי זה אותו גנב כמו שאמרנו זה לא בן אדם רע, אדם שהצטבח עם החיים, מזלו לא שפר עליו. <coughs> שים אותו אצל איזה אדון, בן פורת יוסף, איזה נימוסים, אצילות נפש, פש, משפחה טובה, ילדים טובים, יראה איך צריכה להיראות משפחה יהודית. איך אבא מכבד את אימא, איך ההורים מכבדים את הילדים, איך הילדים מכבדים את ההורים. והתורה אומרת, וטוב לו עמך, מה זה וטוב לו עמך? אל תכין לך מנגל ותזרוק לו את העצמות. אל תאכל פת חמה ותיתן לו פת קבר. תחשיב אותו, תרומם אותו. הוא עם דימוי עצמי נמוך, הוא לא הגיע סתם לשם. היה לי פעם חבר, גר בדימונה, בילדותי, פרצו לבית שלו באמצע הלילה. אתם יודעים מה לקחו? טוסט מהמקרר, היה טוסט, טוסט, <laughs> טוסט, <laughs> אוכל, הגנב גנב אוכל. לא, לא, לא יבושו לגנב, מסכן, מסכן, זה, זה לא מסכן. להתבזות כל כך, והם יתפסו אותך. ומה הוא הלך חיפש? לא יודע אם חיפש כזה, גנב טוסט. היה טוסט במקרר, פתח את המקרר, לקח טוסט והלך. מסכן. זה המצב שלו, תרומם לו את הרוח. אתה אוכל פת חמה, תן לו לחם חם. אומר הירושלמי, תלמוד ירושלמי, יש לך כרית אחת, כמו עכשיו נגיד, רק קחו פעם, לא היה מזגנים, לא היה ככה, כמו שיש לנו היום אפשרות לחמם הכל. אחת עלה את הפוך שלו בחוץ, ירד גשם זלעפות כמו היום, ברקים ורעמים, ברכה, כל הפוך נרטב. נשאר פוך אחד בבית. אין את הבידוד של היום, זה לא איתונג. קור אימין, יש לך הפוך אחד. למי אתה נותן אותו? <קש> העבד הזה שנמכר לך, אותו גנב, אותו אחד מסכן שהסתבך בחיים שלו, <קש> רואה אותך מוותר על דבר, אולי אתה לא תישן כל הלילה מהקור. נותן לו את הפוך <קש> כך, אתה חשוב, אתה יקר, אתה גדול, אתה נערץ. מה קורה לו אחרי שש שנים? זהו. זה כבר לא אותו בן אדם. זה נקרא תוכנית שיקום. לזרוק בן אדם לבית הסוהר, אני לא אומר עכשיו, לא באתי להטיל דופי בעבודה של אף אחד, חד ושלום. זה לא פתרון. על פי רוב זה לא פתרון. יכול להיות שזה כדורי הרגעה, זריקת הרגעה. אבל זה לא פתרון. מה יעשה שם? את מי הוא יכיר? עם מי הוא יסתבך? כשהוא יצא, מי יפרנס אותו? אתה בתור אדון צריך לדאוג לכלכל את אשתו ואת הבנים שלו. הוא מגיע למצב שאחרי שש שנים הוא לא רוצה לצאת, יש כאלה. למה? טוב לו. אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, אלוהי. למי טוב בכלא? זה לא היה כלא, זה היה תוכנית שיקום. זה משפטי התורה. כשאנחנו לומדים אנחנו רואים דרכיה דרכי הדרכי נועם. וכל נתיבותיה שלום. תמצא פתרון הולם, פתרון אמיתי. זה לא פתרון לגלגל בן אדם בבתי הסוהר מכלא לכלא וממעצר למעצר, והוא רק הולך ומסתבך. הוא רק הולך ומסתבך. אבל אם היית נותן לו מענה אמיתי, הרי כל יהודי בשורש שלו הוא טוב. חלק אלוקא ממעל. מה עשית? כיבית אותו. דיכית לו את השליחות שלו. גמרת עליו. אבל אם היית דואג לכסות את העפר, התנערי, מאפר קומי, באשפתות, התנערי. תכסה את העפר של החברה. איך אומרים שם על הסוטה? הרבה ילדות עושה, הרבה חברה עושה. זקנה, תודי, תודי שעשית טעות, נגמר, מסתם פה כל הסיפור הזה. לא מאשימים אותך במובן מסוים. כלומר, לא מצדיקים אותך. אבל הבנו שגדלת בחברה רעה. גם אתה. הוא גדל בחברה רעה, תן לו פתרון. מי יכול לתת פתרון אמיתי? רק אבא. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, אבא של כולנו. מה, אני רוצה פתרון לכל ילד שלי. אחד מגדולי ישראל, אולי הרב שטיינמן אה, עליו השלום, קודש קודשים. גם אומר שהוא לא מתלהב מהתלמידים מה... המוכשרים. הוא אצלו, הלב שלו זה התלמידים האלה, את זה לא חוכמה להתפעל ממוכשרים. זה לא חוכמה להתפעל ממי שהכל קל לו. זה חוכמה לעזור למי שקשה לו. זקנו השם יתברך, לעשות רצונו כרצונו, ועובדו בלבב שלנו. ברוכים תהיו לשם.